היום עושים סרטון מחבואים עם לני וטל. יאללה, אני הולך להתחבות. כבר התחבאתי. יאללה, אני מתחבא. אוי, הוא מצא אותי. הוא מצא אותי. הוא מצא אותי. טוב, הוא מצא אותי במקרה. יאללה, עכשיו תעשה כמו שאמרתי לך. אל תוריד את זה. יאללה. 1, 2, 3, 4, 5. לא נותן לי ללכת. והנה מצאתי אותו. אחד שמישהו שתעל. אז לך מפה. אז לך מפה. טוב, אתה לא משחק. אתה לא משחק. אתה לא משחק. טוב, יאללה. עכשיו אתה סופר. איך? אתה, הרגע ספרתי. טוב, לבינתיים להתחבאתי כבר. לא, אמרתי לך, אסור לך למצוא אותי. טוב, בינתיים הוא לא מצא אותי.